יצאנו לשוק מרחק של כמה דקות מערוץ 20 במשכן החדש שלו בירושלים. רצינו לראות מה קורה כאן מסביבנו בשוק, הכמות של האנשים שנמצאים כאן היום בצהרי היום היא מופלאה. אנחנו נתחיל. זה, ברוכים הבאים. קודם כל, אנחנו רוצים לדעת בבקשה מה אתם יודעים על החג הכי מואר בשנה, חג החנוכה. אנחנו פה עם שאלון, מקבץ שאלות, לבדוק בעצם מה אתם יודעים. ברוכים הבאים, בואו נתחיל. כמה נרות מדליקים ביום השני? שני נרות ושמש. שלושה. כולל השמש? שלוש. רגע, נר אחד, שלושה נרות, אוי ואבוי לי. שלושה. כמה אתם טובים בשאלות חנוכה? הייתי בחוג. איפה גרו המכבים? במודיעין. במצדה? לא. מודיעין. איזה שיר מקובל לשיר מיד לאחר הדלקת הנרות? הנרות הללו. הנרות הללו. היא בעצמה לא יודעת. על הניסים ועל הנפלאות. תספר לי רגע על נס שקרה לך. נס שקרה לי? שהכרתי את הבת זוג שלי. ועל הקשורות ועל המלחמות. איזה שיר מקובל לשיר מיד אחרי הדלקת נרות? איזה שיר? בשירים אני לא מומחה, אני מומחה בשירים שלי, אז שיר. יצאתי לבלות, לתפוס לי קצת בנות, פגשתי את אשתי, התחלתי לי לצחוק. איך קוראים לך? האדמור מגואה, מוטי בננה. מי היה יהודה המכבי? התקלת אותי. יהודה המכבי מי היה? אחד ההיסטוריונים של מדינת ישראל. הוא היה, לפי דעתי, גיבור המרד, אם אני לא טועה. מנהיג המרד. כמה נרות מדליקים בכל חג החנוכה? וואו, איזה חשבון. 48. אני זוכר כי הייתי מוכר את הקופסאות האלה. 8 ו-7, 15, 21 ו-5, 26, 26 ו-4, 30. 44? יפה מאוד. תן לי מילה נרדפת ללפיד. ביבי. יותם, איך היה לך היום? היה לי מגניב, שמחתי לשמוע את התשובות שלכם. מה אתם חושבים על החג הכי מואר בשנה? חג שמח, חבירה טובה, אנשים מדהימים. איך היה לך, מוריאל? מה? היה מעניין. קיבלתי פה תשובות מגוונות נורא לשאלות שהן, חשבתי שהן טריוויאליות. היה כיף, היה מעניין. היה כיף. יאללה, אז לחיים. לחיים. שיהיה לנו חג שמח. חג שמח.